National Geographic presents the life of mushroom dinosaur. זה דינוזאור המשתין. מוצץ לעצמו בעמידה, מחרבן, וכמובן... לא ראינו אותו מחרבן. וכמובן את הצורך הבסיסי לזיין. יום אחד תפסנו את דינוזאור דינוזאור מרוקאי מוצא בכוסית על ומזיין אותה. הכוסית נכנסה להיריון, וכך נולד ישעיהו הקטן. לא, זה לא הגיוני. אוקיי. מתה. כן, אלו חיי הדינוזאור. עד כאן בפרק של היום. תמצא את עצמך כבר!